היו שני נזירים שקיבלו על עצמם כל מיני איסורים. בין השאר, הם גזרו על עצמם לחצות ברגל את כל ארץ הודו, מקצה לקצה. הם גם גזרו על עצמם בדידות מוחלטת. לא לפלוט אפילו מתוך שינה אף מילה במשך כל שנות המסע. אבל פעם אחת, כשהם עברו ליד נהר, הם שמעו אישה טובעת קוראת לעזרה. בלי להגיד מילה, קפץ הצעיר שבהם למים. ונשא את האישה על גבו והניח אותה על הארץ. שני הנזירים המשיכו את דרכם בשתיקה גמורה. כעבור חצי שנה או שנה, שאל פתאום הצעיר את חברו. אמור לי, אתה חושב שחטאתי בכך שנשאתי את האישה ההיא על גבי? וחברו השיב לו בשאלה. מה? אתה עדיין סוחב אותה אותה? על הגב?